פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ניצבים וילך, אלה הפרשיות המסיימות את שנת תש"ע. הפרשה פותחת: אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. כותב הזוהר הקדוש: היום דהי ראש השנה, וממילא אם כתוב אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הכוונה היא לראש השנה. הזוהר הקדוש אומר את זה בכמה מקומות, הוא מביא את זה את הפסוק בספר איוב: ויהי היום ויבוא בני אלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם. אם כתוב כאן אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הכוונה היא לראש השנה. כולנו נתייצב לדין בראש השנה. אם כמו שכותב לנו רבי אמנון ממגנצא בפיוט שלו: וכל באי עולם יעברון לפניו כבני מירון. לפני שניגש לדבר על הנושא שאנחנו רוצים לדבר בו היום בעניין ראש השנה ועבודת השופר בראש השנה, זה יהיה הנושא שנעסוק בו היום בסייעתא דשמיא, נעמוד קודם כל לנושא בפרשת השבוע, נקודה קטנה, ולאחר מכן נעבור לראש השנה. רש"י מביא כאן על הפסוק אתם ניצבים היום, מביא רש"י מדרש אגדה. למה נסמכה פרשת ניצבים לפרשת קללות? מה הסמיכות עם סיום הקללות שסיימנו בשבוע שעבר, פרשת כי תבוא, כמו שהגמרא אומרת במסכת מגילה, שקוראים את זה לפני ראש השנה כדי שתכלה שנה וקללותיה, למה היא נסמכה לפרשת ניצבים? לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, חוץ ממ"ט שבתורת כהנים הוריקו פניהם ואמרו: מי יכול לעמוד באלו? התחיל משה לפייסם ואמר להם: אתם ניצבים היום, הרבה הכעסתם לפני המקום ולא ימסה עמכם כליה, והרי אתם קיימים לפניו. שואלים כל המפרשים על דברי חז"ל האלה שרש"י מביא אותם: לכאורה משה עשה כאן דבר והיפוכו, הוא הפחיד את עם ישראל בצדיק ח' קללות, עוד 49 קללות בפרשת כי תבוא, ביחד 147 קללות, ואחרי שעם ישראל נבהל אז הוא אומר להם: הרבה הכעסתם מפני המקום ולא ימסה עמכם כליה, אז תהיו רגועים, אל תהיו בלחץ. לכאורה הדבר הזה לא מובן. אם אתה מעוניין להביא אותם לחרדה, אז למה אתה מרגיע אותם? זאת השאלה שכולם שואלים. ישנו משל נפלא של המגיד מדובנה. המגיד מדובנה המשיל לכך משל מאוד יפה. הוא אומר משל למלך שהיה לו בן חולה מאוד, והבן שלו שכב במיטה, חום גבוה, קודח מחום, כבר לא אוכל כמה ימים, וכל הרופאים מנסים למצוא מה פשר המחלה ולא עומדים על מחלה, לא מבינים למה הוא לא מרגיש טוב. הרופאים, כל המומחים במדינה של המלך באים, אף אחד לא מוצא למצוא מזור למחלה של הבן של המלך, ואומרים למלך: תשמע, יש רופא אחד בווינה באוסטריה, יש רופא אחד מומחה גדול, אולי תזמין אותו, אולי הוא ימצא מזור לבן שלך. הוא שולח שליח למלך, לרופא, אומר לו: כמה שזה יעלה, ככל אשר תושיט עליי אשלם לך ביד נדיבה, רק תרפא את הילד שלי. הרופא מגיע, הוא בודק את הילד, הוא אומר למלך: אדוני, מצאתי את הבעיה, הילד שלך יש לו אפצט בקיבה, יש לו דלקת בקיבה, הוא צריך להוציא את הדלקת הזאת, להקיא את הדלקת, אם הוא לא יקיא אותה יצטרכו לפתוח את הבטן ולהוציא את המוגלה, אין ברירה, אלה דברים שצריך לעשות אותם. הכי טוב שלא יצטרכו ניתוח. אם לא תהיה ברירה, יצטרכו לנתח אותו. שואל אותו המלך: איך גורמים לכך שהוא יוציא את האפצט? הוא אומר לו: אם הוא יקיא כמה וכמה פעמים, אז ההקאה תעורר את המיצים של הקיבה, וזה יגרום לו להוציא את הפצע, את האפצט שיש לו שם. טוב, שומע את זה המלך, אומר לו: נו, אז איך עושים את זה? הוא אומר לו: אני ארשום לו כמה כדורים, הכדורים האלה הוא יבלע אותם, בתוך כמה שעות הוא יתחיל להקיא, הוא יקיא פעם, פעם, פעמיים, שלוש, אפילו יגיע עד 10 פעמים, עד שזה יתפוצץ האפסט, תצא מוגלה עם דם, ואז נדע שהוא יתרפא. אומר לו המלך לרופא, אומר: אדוני הרופא, הבן שלי לא לוקח כדורים, חוץ מכדורי פלאפל הוא לא מכניס שום כדור לפה, אין דבר כזה, הבן שלי לא לוקח כדורים. טוב,
אומר לו המלך, אם אתה רוצה אתה יכול בזריקות. הוא אומר, אין לזה זריקות, או סירופ או כדורים. הוא אומר לו, לא זה ולא זה, זריקות יכול ללכת, אינפוזיה יכול ללכת, בפה הוא לא מכניס כלום, לא כדורים, לא בסדר. אומר לרופא, מוציא את הבלנק, מתחיל לרשום, רושם 30 כדורים מזה, 40 כדורים מזה, 50 כדורים מזה, 60 כדורים מזה, והרופא רואה אותו רושם, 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 רושם. שואל אותו המלך, תגיד אדוני הרופא, מה, למי אתה רושם את זה? זה למה, למי זה הולך? אז אומר לו, זה בשביל הבן שלך. אומר לו המלך, אדוני לא שמע, הבן שלי לא בולע כדורים חוץ מפלאפל? אומר, שמעתי ואני רושם תרופות. המלך לא מבין, שואל אותו, אדוני הרופא, למי אתה רושם את זה? אומר, בשביל הבן שלך. אתה שמעת מה אמרתי, הוא לא לוקח כדורים. אומר, שמעתי שהוא לא לוקח כדורים ואני רושם לו את התרופות. שיח חרשים. טוב, הוא גומר לרשום, הוא אומר למלך, כך תשלח מישהו שיביא את התרופות. הוא הולך לבית מרקחת, חוזר עם שני סלים עם תרופות, שני סלים. הוא נכנס לחדר והמלך מסתכל, אומר לו, למי זה הבית מרקחת הנייד הזה? למי זה? למי אתה הולך לדחוף את זה? אומר, זה הבן שלך. הבן שלי לא לוקח לא כדור למציצה אפילו נגד כאבי גרון, סטרפסילס לא לוקח, אין מה לדבר. טוב, אומר לו, שמעתי אותך, תן לעבוד. המלך מוציא מהקופסה, מהתיק שלו, מוציא כזה מין קופסה, ממתכת, לוקח חתיכה נוספת, מתחיל להוציא את הכדורים מתוך הקופסאות ומתחיל לכתוש אותם, כותש אותם, הופך אותם לגבס, הופך אותם לפירורים. אומר לו, סליחה, אומר לו אדוני המלך, אולי שכחתי להגיד לך, הוא גם לא ייקח את זה בדייסה, שלא תדמיין לעצמך, תדחוף לו את זה בדייסה או בפרילי והוא ייקח לך את זה. אין דבר כזה. אם הוא מרגיש גרגיר, אפילו מיץ תפוזים טבעיים מסננים לו את זה בשש מסננות, שלא יהיה, הבן שלי הוא איסטניס, זה לא ייכנס גם בדייסה. הוא אומר, אני שמעתי, הבנתי אותך. אומר לו אדוני המלך, תן לעבוד. לוקח, כותש, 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 והמלך מסתכל, לא מבין מה הולך כאן, לא מבין. אחרי שמוציא חצי, גומר שקית אחת ושם אותה בתוך קופסה, יש כבר חצי שקית עם גבס. לוקח הרופא את האבקה הזאת ומתחיל לפזר אותה מסביב לראש של החולה. החולה מוטה על הצד, מתחיל לנשום את האוויר של התרופות, נושם חמש דקות, פתאום בא מכה ראשונה. יופי, זה עובד. לוקח עוד דווקא, שם עוד דקה, עוד דקה, גומר את החבילה, כבר הקיא איזה 10-15 פעמים, ברוך השם, יצא המוגלה. אמר לו הרופא למלך, אחרי שאמרת לי שהוא לא מוכן לקחת תרופות, הבנתי מה שאתה מדבר. אם הוא היה מוכן לקחת תרופות, בקופסה אחת היינו גומרים את הבעיה. אבל אם הוא לא מוכן לקחת, אין ברירה, צריכים לקטוש לו הרבה תרופות. אומר המגיד מדובנה, אם עם ישראל היה בו יירה, לא צריכים את הקללות. מה השם אלוקיך שואל, ממחקים לירה? כיוון שהקדוש ברוך הוא ראה שהם לא מפחדים, אז צריכים 98 קללות. שאלו, אבל עם ישראל פחד מזה, אומר, זה מה שרציתי. אם הייתם מפחדים בלי זה, לא צריך את כל הקללות. כל ה-147 צריכים כדי להביא אתכם למוירו. זה היסוד. באים רבותינו ואומרים, אתם ניצובים היו עם כולכם. אחד הדרכים להגיע לזכייה בדין הוא בזה שאדם מפחד מן הדין. אם אדם נכנס שקט ושלווה ביום הדין ואומר, והתברך בלבבו למור, הוא מאחל לעצמו ברכה, שלום יהיה לי, הוא מאחל לעצמו כתיבה וחתימה טובה, הוא אומר לעצמו, מה רע, אני 60 שנה אותו דבר, לא השתניתי, לא לטובה ולא לרע, אז למה שיהיה לי יותר גרוע? אומרת התורה, והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי, זה הדבר הכי גרוע שישנו. לא יובע השם סלוח לו. ממילא הזכייה בדין, אחד הדברים שיכולים לסייע לאדם לזכות בדין, זה כאשר אדם מפחד מיום הדין. עצם זה שהאדם מפחד מיום הדין, זה מראה שהוא יודע שיש כאן מלך שיושב בדין וגוזר וחותם וכותב, וכולם עוברים לפניו אחד אחד, לא בקפוצות, והקדוש ברוך הוא יושב בדין באמת ומסתכל על כל אחד באור, אי אפשר לשקר אותו. לבוחן לבבות ביום דין, הקדוש ברוך הוא בוחן את הלב שלך. זה לא שבן אדם, אתה לא יודע מה נעשה בלב שלו, הקדוש ברוך הוא יודע אם ההבטחה שלך היא הבטחה, אם ההבטחה היא אמיתית וכנה באותו זמן, זהו יום הדין.
ברגע שבן אדם בא עם המורה בפחד ביום הדין, זה עצמו מהווה זכייה ביום הדין. אנחנו בעזר השם היום רוצים לעסוק בעבודת השופר, זה יהיה הנושא המרכזי שלנו, וקצת להיכנס לעומק העבודה של ראש השנה. השופר רמוז בפרשה שלנו במילים שורש פורה ראש ולענה, אומרים חז"ל שורש פורה ראש ולענה, ראשי תיבות שופר, שהשופר הזה יש בו כוח לעקור גם את השורש שהוא פורה ראש ולענה, גם זה יש לו כוח לעקור. לפני שנדבר על עניין השופר, ואני אומר כבר עכשיו שהעניין הוא קצת עמוק, אני מקווה שבעזר השם נזכה בסייעתא דשמיא להעביר את הדברים, אבל צריך לדעת שאנחנו מקיימים מצוות שופר, כי הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר, כמו שהגמרא אומרת, מפני מה תוקעים בשופר, אומרת הגמרא, רחמונה עומר תיקו. אנחנו תוקעים בשופר כי הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע בשופר, זאת הסיבה, ואנחנו מברכים אשר קידישנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר. כל אחד שומע כל שופר, וזה המצווה שאנחנו מקיימים בה. על זה פשוטה של מצווה, זו הכוונה, וכל מה שנאמר עכשיו זה רק יהיה כדי להעמיק במצווה, בתוכן שנמצאת במצווה. אבל המצווה עצמה זה לשמוע כל שופר ולהמליך את הקדוש ברוך הוא בשופר. בואו נתחיל שלב אחר שלב, ובעזר השם בהמשך אנחנו נבין דברים נפלאים שרבותינו מגלים לנו מה נונח בעניין השופר. צריך לדעת שכל זמן שלא תוקעים בשופר בראש השנה, הקדוש ברוך הוא מנהל את הדין בדין ולא ברחמים. כך כתוב במדרש, עלה אלוקים בתרועה השם בקול שופר. אומרים חז"ל, כל זמן שלא תוקעים בשופר, מידת הדין היא השלטת, שנאמר עלה אלוקים בתרועה. מתי מתחילה הנהגה של רחמים? הנהגה של רחמים מתחילה שיש תקיעת שופר. השם, שם ההוויה בכל שופר. ברגע שמתחיל תקיעת שופר, מתחילה הנהגת הרחמים. הדברים האלה כתובים במדרש רבה, ויקרא רבה, פרק כ"ט, רבי יהודה בשם רב נחמן פתח, עלה אלוקים בתרועה השם בקול שופר. בשעה שהקדוש ברוך הוא יושב ועולה על כיסא דין, בדין הוא עולה. מיתם עלה אלוקים בתרועה. ובשעה שישראל נוטלים את שופרותיהם ותוקעים לפני הקדוש ברוך הוא, הוא עומד מכיסו, כיסא הדין, ויושב לכיסא רחמים. דכתיב השם בקול שופר, ומתמלא עליהם רחמים, ומרחם עליהם, והופך עליהם מידת הדין לרחמים. אימתי? בחודש השביעי. ממשיך המדרש ושואל, כתוב בפסוק אשרי העם יודעי תרועה השם באור פניך יהלכון. שואל המדרש, ורק עם ישראל הם יודעי תרועה, וכי אומות העולם אינם יודעים לתקוע, אינם יודעים להריע, כמה קרנות יש להם, כמה בוקינוס יש להם, ואתה אומר אשרי העם יודעי תרועה, כאילו שהידע הזה של תקיעת שופר הוא רק של עם ישראל? אלא שמכירים לפתות את בוראם בתרועה. הלשון של המדרש שעם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא. שום אומה לא יודעת לעשות את זה. והשאלה שנשאלת היא, מה זאת אומרת? מה הפיתוי שיש בתקיעת שופר? ולמה אם גוי ייקח שופר ויתקע שברים תרועה, הוא לא יודע לפתות את הבורא? רק עם ישראל יודעים לפתות את הבורא באמצעות התרועה. זאת השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לעסוק בה. שאלה נוספת, בגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז, אמר רבי אבהו, למה תוקעים בשופר של איל? אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפניי. פירוש הדבר, כשאנחנו שומעים תקיעת שופר בראש השנה, כאילו אנחנו בעקדה. והשאלה שנשאלת היא, מה יש? אנחנו לא עושים שום פעולה. אנחנו יושבים ושומעים תקיעת שופר, ואומרת הגמרא, בזה שאתה שומע תקיעת שופר שנתקע משופר של איל, כאילו שעקדת עצמך. איפה העקידה? מה עשינו פה? לא פשטנו לו צווארינו לשחיטה? שום דבר. איפה בא לידי ביטוי כאילו עקדתם עצמכם לפניי? הזכרנו בשבוע שעבר, מי שזוכר, את דברי הספרי. הספרי אומר שעקידת יצחק הייתה בראש השנה. הוא מביא על זה ראיה מפסוק, אשר יאמר היום בהר השם יראה. היום די ראש השנה. כך כותב הזוהר, וכך גם מביא הספרי.
במדרש תנחומה בפרשת ואירה מביא המדרש כמעט את אותם דברים של הספרי, רק בשינוי לשון. הוא לא אומר שזה היה בראש השנה כמו שכתוב במפורש בספרי. מופיע פרשת ואירה עוד חב ג', אומר לו אברהם לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשם שהיה בליבי מה להשיבך ולומר לך, אתמול אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה, ועכשיו אתה אומר לי עליה ולעולה, וכבשתי את יצרי ולא אשיבותיך, כך, כשיהיו בניו של יצחק חוטאים ונכנסים לצרה, תהן נזכר להם עקדתו של יצחק, ותחשב לפניך כאילו אפרות צבור על גבי המזבח, ותסלח להם ותבדה מצרתם. זוהי בקשתו של אברהם אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת את שלך, עכשיו אני אומר את שלי. עתידים בניו של יצחק לחטוא לפניי, ואני דן אותם בראש השנה. אם מבקשים שאחפש להם זכות ואזכור להם עקידת יצחק, יהיו תוקים לפניי בשופר של זה. שואל אותו אברהם אבינו, ריבונו של עולם, ומהו שופר? אני לא יודע מה זה שופר, תתקע בשופר. מה זה שופר? אמר לו הקדוש ברוך הוא, חזור לאחוריך, תסתכל אחורנית. מיד, וישא אברהם את עיניו, ויער, והנה איל אחר נאחד מסבך בקרניו. בפעם הראשונה שרואה אברהם אבינו שופר, זה כשהאיל מסתבך בקרניים, והקדוש ברוך הוא אומר לו, שיתקעו לפניי בקרניים של זה, אז יהיה להם ישועה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יהיו תוקעים לפניי בקרן של איל, ואושיעם ואבדה מאבונותיהם. והוא שדוד משבח, מגיני וקרן אישי, מסגבי ומנוסי. עד כאן דברי המדרש תנחומה בפרשת ואירו. במדרש רבה, בראשית רבה, פרק נ"ו, פרשה נ"ו, אות י"ג. וישא אברהם את עיניו ויער, והנה איל אחר. אמר רב יודן, אחר כל המעשים, ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, וסופם להיגאל בקרנף של איל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. אמר רב חנינא בר יצחק, כל ימות השנה ישראל נאחזים בעבירות ומסתבכים בצרות, ובראש השנה נוטלים שופר ותוקעים בו ונזכרים לפני השם, והוא מוחה להם, וסופם להיגאל בקרנף של איל, שנאמר, והשם אלוקים בשופר יתקע. עד כאן שני המדרשים. יוצא שבתקיעת שופר אנחנו נושאים, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מחילת עוונות. בתקיעת שופר, כאילו עקדתם עצמכם לפניי. השופר הזה יוצר פעולות נפלאות שמוציאה מסתבכים בעבירות וניצלים בקרנו של איל. אנחנו רוצים להבין מה המיוחד בשופר הזה, מה יש בזכות בשופר הזה שכל הישועות נאמרו בו. רעיון נוסף מופיע בדברי גמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז. אומרת הגמרא, בארבעה פרקים העולם נידון. העולם נידון ארבעה פעמים בשנה, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר, היוצר יחד ליבם והנבין את כל מעשיהם, ובחג נידונים על המים. אלה ארבעה פרקים שהעולם נידון בהם. אומרת הגמרא באותו עמוד למטה, אמר רב יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח, מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי עומר בפסח, כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. ומפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת, מפני שעצרת זמן פירות האילן הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה, נסכו מים בחג? אמר הקדוש ברוך הוא, נסכו לפניי מים בחג, כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ואמרו לפניי, בראש השנה, מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה בשופר. כתוב כאן בגמרא הזאת, שכמו שאם נותנים בחג הפסח תבואה, מתברכים התבואות, וכמו שבחג העצרת נותנים שתי הלחם, אז מתברכים הפירות, וכמו שבחג הסוכות מביאים מים, אז מתברכים המים, בראש השנה כשאומרים מלכויות וזיכרונות ושופרות, הקדוש ברוך הוא מולך עלינו.
וזה שהקדוש ברוך הוא מולך עלינו, זה הברכה הכי גדולה שיכולה להיות. זה מה שכתוב כאן בגמרא. איך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? אמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות כדי שתמליכוני עליכם. אז לכאורה במה זה מספיק? בזה שאנחנו אומרים מלכויות זיכרונות ושופרות זה מספיק. ממשיכה הגמרא ואומרת, אמרו לפניי מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה? בשופר. הגמרא סותרת את עצמה מיני וביי. בהתחלה הגמרא אומרת, אמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות, זה מספיק. הגמרא גומרת, היא אומרת, ובמה בשופר. אז אם אתה אומר ובמה בשופר, אז זה לא אמרו לפניי. תקעו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות כדי שתמליכוני. הגמרא לא אומרת את זה. הגמרא אומרת, אמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות, ובסוף שואלת הגמרא, ובמה? מה זה ובמה? בפה. אתה אומר, אמרו לפניי. אם אמרו זה אמירה בלבד, למה הגמרא ממשיכה ובמה בשופר? כך שואלים המפרשים כאן על דברי הגמרא. אנחנו בעזר השם רוצים להעמיק בדברים. ישנו ספרי בפרשת בעלותך, שהוא הקטע המסיים את סדר השופרות. וביום שמחתכם ובמועדכם, פסוק בפרשת בהעלותך, ובראשי חודשכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל דבחי שלמכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוקיכם, אני השם אלוקיכם. רבותיי, זה המקור בתורה, כמו שאומר הספרי, זה המקור בתורה למלכויות, זיכרונות ושופרות. אומר הספרי, ותקעתם בחצוצרות הרי שופרות, והיו לכם לזיכרון הרי זיכרונות, אני השם אלוקיכם הרי מלכויות. שואל הספרי, אם ככה יוצא שבתורה כתוב קודם כל שופרות, אחרי זה כתוב לך זיכרונות ובסוף מלכויות, ואנחנו הרי אומרים לא ככה, אנחנו קודם כל אומרים מלכויות, אחרי זה זיכרונות ובסוף שופרות, זה נגד מה שכתוב בתורה. מה ראו חכמים לומר מלכויות לפני זה? למה אנשי כנסת הגדולה תקנו לומר מלכויות בהתחלה אם בפסוק כתוב אני השם אלוקיכם בסוף? אלא המליכהו עליך תחילה ואחר כך בקש רחמים מלפניו. קודם כל תמליך את הקדוש ברוך הוא, אחרי שהמלכת אותו תבקש רחמים. זה מה שכתוב כאן. ממשיך הספרי ואומר דבר שהוא פלא מרפסא נגרא. כדי שיזכור לך, שואל הספרי, ובמה? איך הוא יזכור לך? בשופר של חירות. ואין שופר אלא של חירות, שנאמר והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול. שואל הספרי, אבל איני יודע מי התוקע. מי תוקע בשופר? תלמוד לומר והשם אלוקים בשופר יתקע. ועדיין איני יודע מאין התקיעה יוצאה. תלמוד לומר כל שעון מאיר, כל שעון מהיכל. מה שכתוב כאן בספרי הוא מרפסא נגרא, פשוט לא מובן. אומר לך הספרי, בתורה כתוב לך מה הסדר. ותקעתם בחצוצרות זה שופר, והיו לכם לזיכרון זה זיכרונות, לפני השם אלוקיכם זה מלכויות. שואל הספרי, אז למה אנחנו עושים לא ככה? למה אנחנו אומרים מלכויות? אומר לך הספרי, תתחיל מלכויות, כי קודם כל תמליך אותו ואחרי זה תבקש ממנו. שואל הספרי, תגיד במה ממליכים אותו? אומר הספרי, בשופר. מי תוקע בשופר? הקדוש ברוך הוא. מאיפה יוצא הקולות? מבית המקדש. אני לא יודע מי תוקע כאן בבית הכנסת הגדול, אין לי מושג אם קוראים לו ברקוביץ' או יעקובוביץ' או משה סימנטוב, לא יודע מי שתוקע כאן. תשאל את המתפללים מי תוקע כאן, יגידו לך משה, דוד, יחזקאל, הוא תוקע. אומר הספרי, יש לך טעות, זה לא משה, זה לא דוד, זה לא יחזקאל. אתה יודע מי תוקע בשופר? האלוקים תוקע בשופר. פלא מופלא, מה זאת אומרת האלוקים? זה מה שאומר הספרי, אבל איני יודע מי תוקע. מה זאת אומרת אתה לא יודע מי תוקע? מי שמינו אותו הקהל לתקוע, הוא תוקע. אומר הספרי, יש לך טעות, הקדוש ברוך הוא תוקע, שנאמר השם אלוקים בשופר יתקע. זאת אומרת שאם אתם נתייצב בעזר השם ביום חמישי בבית המדרש, ומי שיעמוד ליד הבימה ויתקע בשופר, תדעו שמי שתוקע בשופר זה לא מוישה ודוד, הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר. מה כתוב כאן בספרי הזה?
כל המפרשים מנסים להבין מה הספרי מתכוון. אנחנו בעזרת השם רוצים להמשיך, וממזה בעזרת השם, בעזרת השם, בסוף אנחנו נגיע לביור העניין. לא, תגיד אתה את השם. אני בגרון פה, אז אני רוצה לשפר את הגרון שלי. אתה רוצה להשתחרר פה, קח כוס מים. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, אנחנו בעזר השם רוצים להבין את העניין. בוא ניכנס לעומק הדברים. רעיון נפלא שכותב אותו המהרש"א במסכת ראש השונה, אבל מקור הדברים קדום הרבה יותר, הוא מופיע בכתבי רב יוסף אלבו, בעל העיקרים, בחלק א', מאמר א', בפרק רביעי. רבותיי, אני אומר קודם כל את היסוד שלו. מי שראה פעם את ספר העיקרים של רב יוסף אלבו, אנחנו לאחר התפילה אומרים, חוץ מעלינו לשבח שדיברנו בשבוע שעבר, אומרים או שש זכירות לפי מה שאומרים האשכנזים, או עשר זכירות מה שאומרים בני עדות המזרח, ולאחר מכן יש י' ג' עיקרים. 13 עיקרים, כולנו מכירים אותם, זה כנגד 13 מידיה, זה כנגד 13 מידות של רחמים, מספר 13. הרמב״ם חילק את העיקרים ל-13 חלקים. רב יוסף אלבו חולק עליו וסובר שישנם רק שלושה עיקרים. וזה הספר שנקרא ספר העיקרים. רב יוסף אלבו אחד מן הראשונים, והוא חולק על הרמב״ם. הוא סובר שיש רק שלושה עיקרים, והשאר הם כמו עץ עם ענפים. שלושה עיקרים והשאר ענפים שיוצאים ממנו. בוא נראה מה שהוא כותב, וממנו נתחיל את העבודה. הדרך הנכון שיראה לי בספירת העיקרים, שהם שורשים ויסודות לתורה האלוקית, הוא כי העיקרים הכוללים והכרחיים לדת האלוקית הם שלושה: אחד, מציאות השם; שתיים, השגחה לשכר ולעונש; שלוש, תורה מן השמיים. ואלו השלושה הם האבות לכל העיקרים. זהו, יש שלושה אבות, כמו שיש ארבעה אבות נזיקין, וכמו שיש לנו למתת מלאכות שזה אבות, יש אבות בתולדות. יש שלושה עיקרים: מציאות השם, שכר ועונש, תורה מן השמיים. אומר רב יוסף אלבו, הראיה שלי שאלה היסודות מראש השנה. בראש השנה באו אנשי כנסת הגדולה ותקנו לנו סדר עבודה בתפילת המוסף: מלכויות, זיכרונות ושופרות. והמורה הלהיות שלושת העיקרים האלו שורש ויסוד לאמונה, אשר בה יגיע האדם אל ההצלחה האמיתית, הוא מה שיסדו לנו אנשי כנסת הגדולה בתפילת המוסף של ראש השנה. שלוש ברכות: מלכויות, זיכרונות ושופרות. מלכויות כנגד מציאות השם, זיכרונות כנגד שכר ועונש, שופרות כנגד תורה משמיים. כי ברכת המלכויות היא כנגד מציאות השם, וזה מה שאנחנו אומרים: על כן נקווה לך השם אלוקינו, יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לך תיכה כל ברך, ויקבלו כולם את עול מלכותיך. זה מלכויות, יסוד ראשון, מציאות השם. יסוד מספר שתיים: זיכרונות, שכר ועונש. אתה זוכר מעשה עולם ופוקד כל יצורי קדם. נוח שהיה צדיק ניצל בתיבה, וגם את נוח באהבה זכרת. הרשעים שלא היו ככה טבעו במבול, שכר ועונש. וברכת השופרות לרמוז על העיקר השלישי, שהוא תורה מן השמיים. ועל כן היא מתחלת: אתה נגלית בענן כבודיך על עם קודשך לדבר עמם, מן השמיים נשמעתם קוליך. ולפי שמתן תורה היה באמצעות כל שופר חזק מאוד, לכן הוא נקרא שופרות. כותב לנו רב יוסף אלבו, שלושת העיקרים: מציאות השם, שכר ועונש, תורה מן השמיים; מלכויות, מציאות השם, זיכרונות, שכר ועונש; השלישי, שופרות, תורה מן השמיים. וזהו שאמר הנביא ישעיהו: אתה רוצה ישועה, תאחוז בשלושת היסודות האלה. וזהו שאמר ישעיהו הנביא בפסוק אחד: כי השם שופטנו, השם מחוקקנו, השם מלכנו, הוא יושיענו. מופיע בספר ישעיהו פרק ל"ג פסוק כ"ב: כי השם שופטנו זה יסוד שכר ועונש, כי השם מחוקקנו תורה משמיים, כי שם חלקת מחוקק ספון, השם מלכנו
זה יסוד מציאות השם. הוא יושיענו. כותב לך כאן רב יוסף אלבו, על כן סיים הוא יושיענו. כלומר, כי אחר ששלושת העיקרים הללו, עיקר הצלחת האדם תלוי באמנתם. יש לנו בהם יתרון גדול על כל העולם, וראוי שיושיענו בייחוד על כולם. כותב רב יוסף אלבו, אתה רוצה להיוושע? כל יהודי צריך ישועה בראש השנה. הישועה תמונה בשלושת הדברים האלה. זה מה שאומר הנביא. הוא יושיענו. אם אתה מאמין שהוא המלך, זה מציאות השם. אם אתה מאמין שהוא השופט, הוא היסוד השני של שכר ועונש. אם אתה מאמין שתורה מן השמיים הוא מחוקקנו, הוא יושיענו. זה הישועה. באו אנשי כנסת הגדולה שידעו מה נעשה בשמיים ביום הדין. ואמרו לנו, אתם רוצים ישועה בראש השנה. זה הסדר. מלכויות, זיכרונות ושופרות. לאחר ההקדמה הזאת של רבי יוסף אלבו, שגם העומד עליה המערשה במסכת ראש השנה, אני רוצה ברשותכם לחזור חזרה לשיעור הקודם ולהזכיר כמה עקרונות שדיברנו בשיעור הקודם. הרב שכתב את תפילת ראש השנה כתב לנו שנדע שיום הדין ראש השנה נקבע כבר לפני 5,771 שנה. הקדוש ברוך הוא אמר אותו לאדם הראשון באותו יום, א' בתשרי, לפני 5,771 שנה. מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. כל מה שאנחנו עושים בראש השנה, חוזרים בחזרה לנקודת ההתחלה של יום ראשון. על פי זה הסברנו בשבוע שעבר למה אנחנו משתחווים בראש השנה, מה זה ואנחנו קוראים ומשתחווים, מה זה עלינו לשבח, מה זה השתחוויה כנגד מה שהנחש פיתה את אדם וחווה לא להשתחוות. זה דיברנו בשבוע שעבר, אנחנו רוצים להמשיך. ברן במסכת ראש השנה, בפרק ג' בדף ג' מדפי הריף, כותב הרן את הסדר של היום הראשון. ביום הראשון הכוונה לאלף בתשרי, יום בריאת האדם, יום שישי בשבוע. בשעה ראשונה עלה במחשבה, קדוש ברוך הוא חשב לברוא את האדם. בשעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת. בשעה שלישית כינס אפרו מכל העולם. בשעה רביעית גיבלו, הוא עירב אותו במים ואפר. בחמישית רקמו, בשישית עשאו גולם. בשביעית נפח בו נשמה. בשמינית הכנסו לגן עדן. בתשיעית נצטווה, בעשירית שרח, באחד עשר נידון, ובשנים עשר יצא בדימוס. אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה יהיה סימן לבניך. כשם שעמדת לפניי ביום זה ויצאת בדימוס, כך עתידים בניך להיות עומדים לפניי בדין ביום זה ויוצאים בדימוס. וזה מה שכתוב באחד לחודש השביעי. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר מתי? לאדם הראשון. דע לך, מהיום והלאה, כשם שדנתי אותך היום וקבעתי את דינך, שאתה צריך לעבוד קשה לפרנסתך, וקוץ ודרדר תצמיח, ועל אשתך גזרתי שבעצב תלדי בנים, זה הכל היה בראש השנה, ולנחש אמרתי שאפר יאכל כל ימי חייו. היום הזה ישבתי בדין בכל שנה, כבר 5,770 שנה ישב הקדוש ברוך הוא בדין. ביום חמישי זה יחזור בפעם ה-5,771. זה מראשית כזאת הודעת, ומלפנים אותה גילית. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. אנחנו, יש לנו נשמה. את הנשמה הזאת נפח בנו הקדוש ברוך הוא, באדם הראשון, וכולנו היינו בתוכו. כל נשמות העולם היו בתוך אדם הראשון. הקדוש ברוך הוא נפח בו נשמה ביום, בשעה השביעית של יום שישי. מה פירוש הדבר? למה קוראים לנשמה נשמה? הפירוש הפשוט של הדבר, נשמה על שם הנשימה. כך אני תמיד חשבתי. קוראים לנשמה כי זה הנשימה. ויש לזה לכאורה סימוכין מדברי מדרש בראשית רבה, פרק י' עוטט, רב ביסני ורב אחא ורב יוחנן בשם רב מאיר אומרים, הנשמה הזו ממלאה את כל הגוף. ובשעה שהאדם ישן, היא עולה ושואבת לו חיים מלמעלה. רב לוי בר חנינה אמר, על כל נשימה ונשימה שאדם נושם, הוא צריך להיכנס לבורא. מי טעמה? כל הנשמה תהלל יה, כל הנשימה תהלל יה. הבדיקה שעל פי הלכה קובעים אם בן אדם מת, זה לא אקגי כפס ישר,
וזה לא כששמים לו EEG במוח. להלכה, כשרוצים לבדוק אם מישהו חי או מישהו מת, לוקחים נוצה ושמים את הנוצה ליד אף. כל זמן שיש אוויר והנוצה זזה, מפנים עליו את הגל, אפילו שיודעים שנפל לו על הראש חצי טונה. מבחינת התורה, אם יש אוויר הוא חי. זה הנשמה, מקור החיים. בא רב חיים מוולוז'ין בשער ג' בפרק ט"ו בספרו נפש החיים ואומר לו, אם בגלל הנשימה היו קוראים לזה נשמה, גם בהמה נושמת, גם קוף נושם וגם ינשוף נושם, אז מה תגיד, שיש להם נשמה? לא. אז למה קוראים לזה נשמה? לא בגלל שהם נושמים, כי הקדוש ברוך הוא נפח באדם נשמה. הנפיחה שהקדוש ברוך הוא נפח באדם, לכן הנשמה נקראת נשמה. שנאמר, ויפח באפוב נשמס חיים. הקדוש ברוך הוא נפח באדם נשמת חיים. אומרים לנו חז"ל, מה כל מן דנופח מדילי נופח. מה שהקדוש ברוך הוא נפח, הוא נתן משלו. אז חלק אלוקה ממעל שנקראת נשמה, נמצאת בנו. מתי? מהשעה השביעית של יום השישי, היום הראשון בבריאה. רבותיי, אם אלה הם פני הדברים, אני רוצה בעזר השם לעמוד על משפט אחד שכותב השם משמואל בספרו במערכות ראש השנה, מה שאבא שלו אמר לו. משפט אחד. הגיד לי כבוד קדושת אבי האדמור זצ"ל מסוכותשו, עניין השופר של ראש השנה הוא מעין מה דכתיב באדם הראשון, ויפח באפיו נשמת חיים. וזה מה שכתב בספרי בפרשת בעלותך, שהקדוש ברוך הוא תוקע. כולם מתפלים, הקדוש ברוך הוא תוקע, מי תוקע? משה תוקע, דוד, יחזקאל, הם תוקעים. אומר הספרי, לא, הקדוש ברוך הוא תוקע. אומר לי, אומר השם משמואל, אמר לי אבא שלי, בראש השנה אנחנו חוזרים לנקודת ההתחלה, שהרי נאמר, זה היום תחילת מעשיך, הזיכרון ליום ראשון. ומה היה ביום ראשון? ויפח באפיו נשמת חיים. כשאנחנו לוקחים את השופר ונופחים בו, אנחנו חוזרים לנטילת הנשמה, שהקדוש ברוך הוא הכניס נשמה באדם הראשון. זה מה שקרה בראש השנה, ולכן אנחנו תוקעים בשופר. שואל הספרי, ומי תוקע בשופר? אומר הספרי, הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר. שאלנו, הרי דוד תוקע, משה תוקע, חזקאל תוקע? לא, אומר לך השם משמואל. אבא שלי אמר לי שמה שאנחנו תוקעים בשופר זה זכר לויפח באפוב נשמס חיים. אז כמו שהקדוש ברוך הוא נפח באדם נשמה, בראש השנה אנחנו עושים את זה באמצעות שופר. טוב, עד כאן יסוד מספר אחד. רבותיי, אנחנו אומרים בכל בוקר אדון עולם אשר מלך. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. הקדוש ברוך הוא מלך כאן עוד לפני שהיה כאן אדם הראשון. מה קרה אחרי שהאדם הראשון נברא? לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. מה ההבדל בין קודם לאחר כך? לפני שהאדם הראשון נברא, הקדוש ברוך הוא היה מושל. אחרי שהאדם נברא, הקדוש ברוך הוא נהיה מלך. מקודם כל הוא היה אדון עולם אשר מלך, הוא מלך בכוח כביכול. לאחר מכן שהאדם הראשון נברא היה כאן מצב חדש, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. עכשיו יש מישהו שיקרא לו מלך. עכשיו המהות של מלך. מלך לא יכול להיות בכפייה, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. אומר הגאון מבין לה, כי להשם המלוכה הוא מושל בגויים. על עם ישראל הוא מולך ברצון, על הגויים הוא מושל. מושל זה בכוח, מלך זה ברצון. אני רוצה לומר יסוד שראיתי אותו בספר דולה ומשקה של הגאון רבי יעקב הורביץ זכר צדיק לברכה, בשם מורו ורבו רבי יצחק קוטנר. שראיתי את זה השבוע, פשוט תפסתי בהלה ממה שהוא כותב. ברגע הראשון לא הבנתי מה, איך הוא עלה על הרעיון הזה. תשמעו מה הוא אומר. הנשר הוא מלך העופות, האריה הוא מלך החיות, השור הוא מלך הבהמות. שואל רבי יצחק קוטנר, למה שהנשר לא יהיה מלך החיות?
הוא אף למעלה, הוא יכול לבוא לאריה על הראש ולתת לו כל פעם ג'יחה כזאת, הוא יראה לו שהוא שולט, יש לו מטוסי טומוהוק, הוא בא מלמעלה, הוא אפאצ'י, הוא יכול לבוא עליו מלמעלה, טק, למה הוא לא נחשב מלך, מלך על האריות? כך הוא שואל. ולמה האריה, שיש לו כזאת רעמה, והוא נותן שיאגה כל היער זז, לא יכול להיות מלך על העופות? אומר רבי יצחק קוטנר, מלך יכול להיות רק במינו. נשר יכול להיות במינו, על העופות. אריה יכול להיות על החיות. השור הוא על הבהמות. מלך רק יכול להיות במינו. לא יכול להיות שנשר יהיה מלך על האריות, ולא יכול להיות שאריה יהיה מלך על העופות, כי הם לא במינו. מלך שייך במינו. שואל רבי יצחק קוטנר שאלה מפחידה. תגידו לי, מה אתם ממליכים את הקדוש ברוך הוא בראש השנה? מה יש לכם איתו? אתם ממליכים את הקדוש ברוך הוא? הוא במין שלכם? עומדים אנשים וממליכים אותך. מה יש לו איתך? אתה בן אדם, השתיקל בהימה. מה יש לך עם הקדוש ברוך הוא? אני ממליך אותו. מה יש לך איתו? אתה קורא את השאלה הזאת ברגע הראשון, אתה חוטף שוק. 50 שנה אתה צועק, אין לנו מלך אלא אתה. אומר, אדוני, מה אתה צועק? למי אתה צועק? מה יש לך איתו? אומר רבי יצחק קוטנר, אם תבין מה יש בראש השונה, תבין מה יש לך עם המלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הלך ביום ראשון, שישי בשבוע, ראשון בתשרי, בשעה השביעית, שכבנו על הרצפה, האדם הראשון שכב על הרצפה, היה גולם. בא הקדוש ברוך הוא ונפוח בו נשמה. מה אומרים חז"ל? כל מן דנופח מדילי נופח. הוא נתן יחידה משלו לתוך האדם. בצלם אלוקים ברא את האדם. הוא ברא אותך בצלמו וכדמותו. הוא הכניס בך יחידה ממנו. כל היחידה שפועלת אצלך בגוף, ממה היא פועלת? היחידה הזאת פועלת מכוח אחד. היא פועלת מהכוח שהקדוש ברוך הוא נפח בך נשמה. אם ככה אומר רבי יצחק קוטנר, אז מה אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא? במה? בגוף הזה? במה אתה ממליך? הגוף זה בהמה. במה ממליכים אותו? החלק ששייך אליו, הוא ממליך אותו. מה החלק ששייך אליו? נשמה. מאיפה יוצאת הנשמה? אתה תוקע בשופר, משם יוצאת הנשמה. זה לא שייך לגוף, זה לא שייך למטרי הקול, זה לא שייך לבטן. זה יוצא מישירות מהנשמה. משם יכולה לצאת מלוכה. כי מלך הוא מלך רק על מינוי. על הנשמה, שם יש מלך. אם שם יש מלך, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אמרו לפוני מלכו יויס זיכרוינויס ושויפרויס. מלכו יויס כדי שתמליכוני עליכם. זיכרוינו כדי שיעלה זיכרוינכם לפון האלה טויבו. הוא במה? מה זה הוא במה? בפה שאני מדבר, אומר, מה בפה? מי אתה שתמליך אותו? מה יש לך איתו? הוא במה בשויפור, כי השויפור הוא בא ישירות מהנשמה. זה הוויפח באפו ונשמת חיים, זה הנפיחה. אם זאת הנפיחה שיש בשופר, הוא יכול להמליך אותו. אמרו לפוני מלכו יויש כדי שתמליכוני עליכם, הוא מבה בשויפו. השופר הוא זה שמחבר אותך להמליך את הקדוש ברוך הוא. אחרת אתה לא במינו, אין לך שום קשר איתו. מה לך ולקדוש ברוך הוא? כל היכולת שלך להמליך אותו, הוא בזה שאתה ממליך אותו על ידי השופר, השופר שהוא הכוח של הנשמה שנמצאת באדם. אם ככה בואו נחזור בחזרה למה שהיה לפני 5,771 שנה. אומר הפרק רב אליעזר פרק י' א', לאחר שזרק הקדוש ברוך הוא נשמה באדם הראשון, נעמד על רגליו והיה מתואר בדמות אלוקים. ראו אותו כל הבריות ונתיירו, כסבורים היו שהוא בוראן. ובאו כולם להשתחוות לו, אמר להם, באתם להשתחוות לי? בואו אני ואתם ונלך ונלביש גאות ועוד ונמליך עלינו את מי שבראנו. לפי שהעם ממליכים את המלך, והמלך ממליך את עצמו אם אין העם ממליך אותו. מלך זה רק באפשרות, אם העם ממליך אותו. בואו אנחנו, אני האדם הראשון, אני הולך להמליך אותו כי אני נברא. יש לי מה להמליך אותו. למה מקודם האריות והנמרים והחתולים לא המליכו? כי הוא לא במינוי.
מי יכול להמליך? כשנברא האדם שהנשמה היא חלק אלוהיקו ממעל, היא יכולה להמליך, כי זה במינוי. לכן בא האדם הראשון להמליך אותו. ומה הוא אמר? השם מלאך גאות לבש. זה הפרק שאנחנו אומרים אותו בכל יום שישי בשבוע. היום יום שישי בשבת, שבו היו הלווים אומרים בבית המקדש, השם מלאך גאות לבש. למה? כי זה הפרק שאמר אותו אדם הראשון ביום שישי. זה הפרק שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא ביום שישי, כמו שאדם הראשון עשה. אם ככה, נוכל עכשיו להבין. לאחר מלכויות, אנחנו תוקעים בשופר. למה תוקעים בשופר? כיוון שהמלכויות, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, ובמה בשויפור. השופר הוא מוציא את הנשמה, הנשמה יכולה להמליך את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, נעבור לסדר הזיכרונות. אמרו לפוני זיכרוי נויס, כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה. ובמה? בשופר. מה עכשיו שופר? מה עכשיו שופר? בשלמה להמליך את הקדוש ברוך הוא בשופר, כי המלך, הנשמה, שהיא חלק אלוקה ממעל, היא יכולה להמליך. אבל מה שייך לומר, אמרו לפוני זיכרוי נויס, כדי שיעלה זיכרונכם לטובה ובמה בשופר? רבותיי, שויפור זה סוד תחיית המתים, זה שופר. ביום הראשון לבריאה לפני 5,771 שנה, בשעה השביעית, הקדוש ברוך הוא לקח מת, אדם ששכב על הרצפה והיה יסוידוי מאופור, זה היסוידוי מאופור, נפח בו נשמה, ואחרי שהוא נפח בו נשמה הוא נהיה בן אדם. מתי זה היה? שם באותו ראש השנה. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? נפח נשמה. נפיחת הנשמה הפכה אותו ממת לחי. הוא קם על רגליו. אומרים חז"ל, תגיד זיכרוי נויש, כדי שיעלה זיכרונכם לטובה, תגמור את זה, תקע בשופר. למה נתקוע בשופר? כי גם הקדס יצחוק זה תחי הסמייסים. למה? בוא נקרא מה שכתוב בחז"ל. אומרים לנו חז"ל, מופיע בילקוס שימויני, ספר בראשית, עוד קוף א', מובא בפרק רב אלעזר, פרק למד א'. אמר יצחק לאביו, אבא, קשור את שתי ידיי ואת שתי רגליי שלא אבעט בך. תקשור אותי חזק. אני לא אתן, אני אשכף ככה על השולחן, תבוא עם סכין, תגיד לי, תפשוט את הצוואר ואל תשחוט אותי. אני בן אדם, יש לי רגשות, תקשור אותי חזק שאני לא אוכל לזוז. כי אם אני אבעט בך, יכול הקורבן להיפסל וגם אני אעבור על כיבוד דם. אז בבקשה, תקשור אותי חזק. ועשה כן, עשה את זה אברהם אבינו ועמד לפניו ככהן גודל המגיש את מנחתו. והקדוש ברוך הוא רואה את האב מעקיד ואת הבן נעקד בכל לב, ושלח ידו ליטול את המאכלת, ומלאכי השערי צועקים ובוכים, שנאמר, הן הרי למצעקו חוצה, מלאכי שלום מר יבקיון. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נקראת רחום וחנון שרחמך על כל מעשיך. רחם על יצחק שהוא בן אדם ונעקד לפניך כבהמה. רבי יהודה אומר, כיוון שהגיע החרב על צווארו, פרחה נשמתו של יצחק. הגיע לצוואר, אין יצחק, הוא מת. מה קרה אחרי זה? כיוון שהשמיע הקדוש ברוך הוא קולו מבין הכרובים, ואומר אל תשלח יותחו אל הנהר, חוזרו הנפש לגופו. היה כאן מת וחזר חי. מה קרה באמצע? מי שרוצה להסתכל באורחיים הקדוש יראה שהנשמה של יצחק אבינו עברה מהפך. מנשמת נקבה היא הפכה להיות נשמת זכר. תפתחו אורחיים הקודש, תבינו למה קודם לכן לא היה לו שידוך. כל זה מופיע באורחיים הקדוש, לא ניכנס להסבר. זאת אומרת, לא רק שהוא מת, באה נשמה חדשה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה רואה את העיל הזה, אתה רואה את השופר. בשופר הזה הם הסתפחו בראש השנה, יהיה להם עבירות. קח את השופר הזה. את השופר הזה שמהעיל שאתה הולך להקריב תחת יצחק בנו. יוצא שבעקד עשי צחוק היה כאן מוות, וממוות חזר לחיים. אמרו לפוני זיכרוי נויס. מה זה זיכרונות? זיכרונות זה להזכיר את עקד עשי צחוק. אתה גומר את זה, תתקע בשופר. למה לתקוע בשופר? כי שופר זה תחי הסמייסים. בשופר יש ונבאי פחבוי בנאפו בנשמס חיים.
אתה גומר את העניין של העקדת, תתקע בשופר, כי השופר מבטא לך תחי הסמייסים. אמרו לפונה זיכרוינוס, כדי שיעלה זיכרוינכם לפונה אלי טויבו, ובמה? בתחי הסמייסים ובשויפור. שופר זה ביטוי לתחי הסמייסים. בשעה שיצחק נעמד על רגליו, כשהוא ירד מהמזבח, מה אמר יצחק אבינו? ברוך אתו השם מחיי המסים. כך כתוב בפרקת רב לזר. כתוב בשיבוי להלקת שמלאכי השרת צעקו, ברוך אתו השם מחיי המסים. במדרש כתוב שיצחוק אבינו אמר כי זה היה תחיית המסים. אם ככה, ויפח באפוב נשמס חיים של מלכו יויס, תוקים בשופר. ויפח באפוב של יצחק נשמס חיים, תוקים בשופר. הגענו לשופרות. אמרו לפוני מלכו יויס זיכרונוס ושויפרוס כדי שתמליכוני עליכם. ובמה בשויפור? מה זה קשור לשופרות? מה אנחנו אומרים בשופרות? אתה נגלית על עם קודשך, מן השמיים השמעת קוליך ונגלית עליהם בערפלי תואר, גם כל העולם כולו חל מפניך, בגלל אותך מלכנו על הר סיני, ללמד לעמך תורה ומצוות. מה עם הדר סיני? כמו שאומר כותב היעבץ, תוירו מן השמיים. מה קרה במים הדר סיני? אומר המדרש רבי שמואל רבו פרק חפתת, כיוון שבאו לסיני ונגלה עליהם הקדוש ברוך הוא, פרחה נשמתן על שדיבר עמוהם, שנאמר נפשי יצאה בדברו. אבל התורה ביקשה עליהם רחמים מלפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יש מלך מסיא את ביתו והורג את אנשי ביתו, כל העולם שמחים ובניך מתים, מיד חזרה נשמתם, שנאמר תורת השם תמימה משיבת נפש. יוצא שגם קבלת התורה יצאה הנשמה וחזרה. אמרו לפוני מלכויות זיכרונוס ושויפרוס, ובמה? בשויפור. כי כל השויפור זה ישות של ויפח באפוב נשמס חיים. ומי תוקע בשופר? אומר הספרי, הקדוש ברוך הוא. איפה הוא תוקע בשופר? כי שופר זה ביטוי לתחיית המתים. אם שופר זה ביטוי לתחיית המתים, אז מלכויות של היום הראשון זה תחייה סמסים של ויפח באפוב, הקדע סיצחוק זה התקיעה השנייה, והשלישית זה שופרות. במים הדר סיני יצא נשמתם וחזרה בחזרה. זה היסוד של שלושת הקולות. אם ככה, נוכל בעזר השם עכשיו להבין יסוד נפלא. אנחנו מסיימים את סדר השופרות בפסוק שממנו לומדים שהקדוש ברוך הוא תוקע בשופר. מה אנחנו אומרים בסדר השופרות? כי אתו שוימי הכל שויפו, ומה זינטרוו ואין דוי מלוך. מה זאת אומרת כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה וקול שופר ואין דומה לך? למה? אם אני אקח שופר ואני אתקע באוזן של אני לא יודע איזה מלך, אני לא יודע אם יש היום מלכים, אבל נגיד שיש איזה מלך, נגיד שאובמה יש לו דין של מלך, נגיד אם אני אקח שופר ואני אתקע לו באוזן, הוא לא ישמע את זה? מה פירוש הדבר? כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה ואין דומה לך. אף אחד לא שומע שופר חוץ ממך. למה אף אחד לא שומע שופר? כל אחד שתתקע לו באוזן שופרות ישמע שופר. ראיתי פעם פירוש, לא זוכר בשם מי, אבל ראיתי אותו כתוב. ראש השנה זה יום הולדת של העולם. יום הולדת, אדם נברא, זה היה בריאת העולם. כל תכלית הבריאה עבור האדם. כל מה שקרה קודם, הכל להגיע אל התכלית, אל הסוף. מהו הסוף? בריאת האדם. אמר הקדוש ברוך הוא, הנברא את כל העולם כדי שהאדם יוולד, יהיה הכל מוכן. טוב, כל מלך ביום ההולדת של הממלכה שלו אוהב שישירו לו, עושים לו במה גדולה, יושבים שם כל השרים, חברי הפרלמנט, מושיבים אותו על כיסא גבוה, וכל הצבא עובר לידו, כולם מצדיעים, למעלה עוברים מטוסים, עושים את ה-200 שנה לממלכה, מציירים 200, עוברים 200 חיילים שמחזיקים דגל, זה המצעד, שרים לו שירי הלל, מדברים דברי שבח, זה מה שעושים. הקדוש ברוך אומר, תשמע, יום הולדת זה ראש השנה, אני מבקש ממך, יום טרועו יהיה לכם. למה זה יום טרועו? שואלים חדל טרועו, יבובה או ילולה? מה? או לילילי או לולולו, תעשה כל הזמן קולות של בכי. תגיד, זה מה שאתה רוצה ביום שאתה נהיה מלך? זה מה שאתה רוצה שיעללו לפניך? מה הוא רוצה? אני רוצה שתבקשו חיים,
אני רוצה שתבקשו פרנסה, אני רוצה שתבקשו בריאות, אני רוצה שתבקשו ילדים, אני רוצה שתבקשו חינוך. למה? כי אם אתם מבקשים זה סימן שאני המלך. מלך ביום ההמלכה לא רוצה שיעללו לו במוח, הוא רוצה כבוד. זה שהמלך אומר תיילל ביום הזה, אין דוי מלוך, אין מלך דומה לזה. אף אחד בעולם לא אוהב שהם יעללים לו ביום המלוכה, חוץ מהקדוש ברוך הוא. הוא רוצה תיילל תבכה, אני רוצה את זה. כך ראיתי פשט, אבל הפשט העמוק שבדבר, כי אתו שוימי הכל שויפו ומאז אינטרוו ואין דוי מלוך. איפה אנחנו אומרים את המילה הזאת ואין דוי מלוך? שלוש פעמים ביום. מחמוך בעל גבורות ומי דומה לך? מלך ממית ומחיה ומצמיח ישוע. ומי דומה לך? כולם יכולים להרוג, אבל אף אחד לא יכול להחיות. תחייה סמייסים יכול לעשות רק הקדוש ברוך הוא, הוא מחיה מתים. הכינוי ומי דומה לך נאמר תמיד על תחייה סמייסים. מחמוך בעל גבורות ומי דומה לך? מלך ממית ומחיה, בזה אין לך דמיון. בא רב וכותב לנו, כי אתה שומע קול שופר ומאזין תרועה. מה זה קול שופר? שופר זה תחייה סמייסים, זה קול מה זה נופח מדילי נופח. הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר. ומי דוי מלוך? אין דוי מלכו. תחייה סמייסים בשויפור, אין דוי מלכו. זה אתה, זה עבודה של ראש השונה, לזה אין מתחרים, לזה אין שום מלך שיכול, ואין דוי מלוך, זה היסוד של ראש השונה. עם אלה פני הדברים זכינו בסייעתא דשמיא להבין מה זה שויפור. שויפור, היסוד הראשון, יסוד המלכות, מחזירים אותנו אחורה לויפח באפוב נשמס חיים. היסוד השני של ראש השונה, עקדת יצחוק, מחזירים את יצחק לחיים. והיסוד השלישי של תוירו מן השומיים, מחזירים את כל עם ישראל לחיים על ידי שויפור. זה היסוד. עם אלה הם פני הדברים נוכל להבין מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, כל שוכני תבל, כל יושבי תבל ושוכני ארץ, כנסו נסרים תראו וכתקוע שופר תשמעו. מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? שהקדוש ברוך הוא יחיה את מתי ישראל. כותב רבינו בחקי, זה מה שכתוב כאן, כל יושבי תבל אלו החיים ושוכני ארץ אלו המתים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שידאג שתהיה הגאולה, כנסו נסרים תראו וכתקוע השופר תשמעו. והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים מארץ מצרים, והשתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. מתי זה יהיה? בתחייה סמייסים. תחיית המתים העתידית תהיה באמצעות שופר. איך אני יודע? מצאתי מדרש נפלא מופיע באותיות דרבי עקיבא באותת. אומר המדרש, וכיצד מחיה הקדוש ברוך הוא המייסים לעתיד לבוא? איך הקדוש ברוך הוא יחיה את המתים לעתיד לבוא? נוטל הקדוש ברוך הוא שופר גדול בידו שהוא אלף אמה באמה שלו. הקדוש ברוך לוקח שויפור שהגודל שלו אלף אמה באמה של הקדוש ברוך הוא. יום של הקדוש ברוך הוא זה אלף שנים שלנו. תארו לעצמכם מה זה אמה של הקדוש ברוך הוא. ותוקע בו, וקולו הולך מסוף העולם ועד סופו. ואז מה קורה? בתקיעה ראשונה העולם רועש, בתקיעה שנייה האפר מתפרד, בשלישית עצמותיהם מתקבצים, ברביעית אבריהם מתחממים, בחמישית אורותיהם מתרקמים, בשישית רוחות נשמות מתכנסות, ובתקיעה השביעית חיים ועומדים על רגליהם. למה שבע? כי חוזרים לשעה השביעית של היום הראשון בבריאה, לפני החטא של אדם הראשון. תחייה סמייסים, חוזרים לתחילת המסלול לפני החטא, כדי שהיצר הרע לא היה באדם. חוזרים לשחיטת היצרורי, חוזרים לנקודת ההתחלה. זה מה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, תקע בשויפור גדול לחירוסנו, קח כבר את השופר הזה בידיים, תחיה את מתי ישראל. זה סוד השופר. למה הוא תוקע בשופר? כדי להחיות אותם.
כי סוד תחיית המתים נמצא בשופר. מן דנופח מדילי נופח, אתה הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר. יכול לעמוד כאן יחזקאל ואברהם וויקטור ולתקוע בשופר. אומר לנו הספרי, לא אתה תוקע, הקדוש ברוך הוא תוקע. אומר השם ישמואל, כי חוזרים לוואי פח באפו ונשמס חיים, וזה פירוש הדבר שהשם תוקע. עד כאן השיעור, עכשיו אני אתן לכם מרגלית, טריה מהיום אחרי צהריים. בזכות הציבור, חיפשתי משהו אחר לראש השונה, מצאתי זויר, מרפסה ניגרה, שפשוט זה היה בתוך אוטו, לא יכלתי לרקוד. אבל רקדתי במקום, אז האוטו קצת רע, אז הנהג אומר לי, תפסיק, אתה הורס את השאסי. מצאתי זויר, והזויר הזה פשוט ברכה, זה מה שאמרנו עד עכשיו. הבנתי את הכל, שהשויפור זה מדילי נופח. הבנתי שהשופר בא מהנשמה. הבנתי רעיון נפלא שכולם אומרים. אבל למה בשופר? מה יש לשופר שהוא המבטא את העניין הזה של תחיית המתים? למה הכל נעשה בשופר? אומר הזויר הקודש. בואו נראה מה הוא אומר, חלק א' קי"ד, חלק ב' ר' נ', בחלק ג' בראיה מהמנה. גדול כוחו של השופר לעורר רחמים למעלה ולסתום פי המסטין והמקטרג. למה? משום שיוצא ממנו קול שמעורבים בו אש, רוח ומים. אומר הזויר, בחללו רוח המעורב בלחות מים ובחמימות הבל פיו אינו אש. אדם לוקח שופר, נופח בו, הוא נופח בו, יש רוח, הרוח היא חמה, אז זה גם יסוד של אש וגם יסוד של רוח, וגם בשופר יש רוק. תראו איך שהוא מכניס אחרי שלא הולך לו, אז הוא עושה ככה. אז יש בזה רוק, יש בזה מים, יש בזה רוח חמימה שזה אש, ויש בזה רוח שזה אוויר. עד כאן דברי הזוהר, לכאורה הדברים שהם פלא. בא הספר זאב יטרף במערכות ראש השנה, הוא מביא כמעט את אותו רעיון שמופיע גם בשם ישמואל, אבל ממש בלשון נפלא. שואל הספר זאב יטרף שאלה עצומה. הוא מביא את זה מהר"ל על התוירו, אני לא מצאתי את זה מהר"ל על התוירו, זה מופיע במהר"ל בתפארת ישראל. הקדוש ברוך הוא הוריד את התוירו להר סיני. כתוב שם שבמעמד הר סיני היו קולות וברקים וענן כבד וקול שופר. אומר המהר"ל, על ידי שנתן הקדוש ברוך הוא תוירו לישראל, נעשו עליונים ותחתונים אחד. זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, הוא חיבר בין העליונים ובתחתונים. עד לפני זה היה משהו אחר לגמרי, השמיים שמיים לשם והארץ נתן לבני אדם. אחרי שהוא נתן את התורה, התורה מחברת בין העליונים ובין התחתונים והפך אותם אחד. עד כאן דברי המהר"ל. אומר המהר"ל, למה הקדוש ברוך הוא נתן את זה בקולות וברקים וענן כבד על ההר? הוא יכל לתת את זה בשני סוגי שמש, בשלוש סוגי ירח. למה הוא בחר לתת את זה בקוילויס וברוקים וענן כבד על ההר? כותב המהר"ל, קוילויס וברוקים וענן כבד. כל זה רוח, ברק זה אש וענן זה מים. שלושת הכוחות האלה הם מלמעלה. וכאשר ירד הקדוש ברוך הוא על הר סיני עם קוילויס וברוקים וענן כבד, ובני האדם קיבלו את התורה, בני האדם הם יסוד האפר. דהיינו, אומר המהר"ל, קולות וברקים וענן כבד זה יסוד המים, הרוח והאש. האנשים שקיבלו את התורה למטה, עם הר סיני שהיה למטה, זה יסוד האפר. במים עד הר סיני חזרו לנקודת ההתחלה של בריאת האדם. ממה האדם נברא? תפתחו שערי קדוש של רב חיים ויטל, האדם נברא מארבע יסודות. רוח, מים, אש ואפר, אלה ארבעת היסודות. אם ככה, כותב הספר זאב יטרף, אם אתה אומר שהיסוד של הר סיני, של מים עד הר סיני, היה בקולות וברקים וענן כבד על ההר, זה שלושת היסודות של רוח, מים ואש. ובני האדם שקיבלו את התורה למטה הם יסוד האפר. בארבעת היסודות האלה זה השלמה של בריאה מחודשת. מים עד הר סיני הייתה כאן בריאה מחודשת.
היה כאן תחייה סמייסים, ואנשים נולדו מחדש. איך ניתנה תורה? בארבעת היסודות. בכל שופר, כותב הזויר הקודש, יש לך רוח, הרוח ריחמה זה יסוד האש, ויש לך רוק זה יסוד המים. האדם שתוקע הוא יסוד האפר. זהו השלמות של ארבעת היסודות של בריאת האדם. אם אתה רוצה לדעת למה הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, תיקח שופר ותתקע בו, ובזה תעשה תחיית המתים. כי ארבע יסודות של תחיית המתים זה מים, אש, רוח ואפר. בתקיעת שופר מתחברים ארבעת הדברים האלה ביחד. אלה היסודות הנפלאים שלמדנו היום בעניין תקיעת שופר. וכאן בעזר השם אנחנו רוצים לסיים, אבל לא לפני שנאמר כמה מילות, כמה מילים לפני ראש השונה, דברים שקשורים קצת לעבוד עש השם. אם למדנו היום בשיעור שבכל שנה ושנה בראש השנה מתחילים חיים חדשים, וזה הווי פח באפוף נשמס חיים, והבקשה הראשונה שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שמזכירים ראש השונה, נעמדים ב-18 של מאירי, מה מבקשים? זוכרנו לחיים! זה הבקשה הראשונה. למה מבקשים דבר ראשון חיים? כי זה היסוד של ראש השונה, התהליך של ראש השונה בשעה השביעית נפח בו נשמה. בכל שנה מחדש, כותב הרב מבריסק בספר שלו, ראש השונה מתחילים את היצירה מחדש, נותנים חיים. זה דבר ראשון. נופר באפוב נשמס חיים. בא בן אדם, אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, מה שיש לי שלי. אני ברוך השם, בבנק יש מיליון דולר, ברוך השם. דירה יש, ברוך השם. שני דירות הילדים גם יש, יש, ברוך השם. גם, ברוך השם, זה יש, ריבונו של עולם, בזה אל תיגע. זה כבר נתת לי, זה שלי. עכשיו אני אגיש לך רשימה חדשה לקראת תשע"א, ואני אגיד לך מה אני צריך עוד, תרשום. הוא מתחיל, אומר ריבונו של עולם, קצת חיים. מה אני מבקש לך את הכל, ריבונו של עולם? זוכרנו לחיים ולחופץ בחיים, וכותבנו, בחיים. אתה רוצה חיים, קיבלת. אתה יודע איזה סוג של חיים? יש אנשים שחיים, יש להם בלון על הגב, ויש להם צינור לבן כזה מחובר פה באף, עם שנורקל מאחורה, הם חיים. בא כל שלושה ימים, בא טנדר של חמצן, ממלא לו את הבלון, הוא מעלה להבית השלם מלוני, והוא יושן ככה. הוא חי? הוא אפילו מדבר בטלפון. אפילו נוסע לטיול. הוא חי, הוא אומר, עכשיו תגיד, זה חיים? עם בלון, ריבונו, אני ביקשתי חיים עם בלון, אתה יכול ככה לסחוב? בקיץ תסחוב על עצמך בלון, אתה מת רק מהסחיבה הזאת. כמו שם אני מבקש ממך, מי חמוך אב הרחמים? זוכר יצוריו לחיים ורחמים, ריבונו, לא התכוונתי עם בלון. תבין, ריבונו, בחיים ורחמים. אתה רוצה בלי בלון, בסדר. אני אקח אותך למחלקות בבלינסון. יש שם אנשים בלי בלונים. בלי בלונים. אבל יש דברים אחרים, הם גם לא יכולים לזוז מהכיסא. הם יושבים בלי לזוז, הם חיים, בלי בלון, אבל הם לא יכולים לקום מהכיסא. זה חיים, אבל זה חיים ברחמים. אתה גומר את כל התפילה, מגיע למודים אנחנו לך, פתאום אתה מקבל אומץ. וכתוב לחיים טובים, כל בני בריתך. ריבונו של עולם, נגמר הבקשות על חיים ברחמים. אני מבקש חיים טובים. אני לא צריך להסביר לך מה זה חיים טובים. אתה רוצה שאני אסביר לך מה זה חיים טובים? אתה יודע יותר טוב ממני מה זה טוב. תפתח תחילת פרשת בחוקותיי, שם כתוב, אם תשמע בקול השם, כתוב שם מה זה חיים טובים. גמרת את ה-18, נהיית מגיש בקשת סיוע. בספר חיים, ברכה ושלום, תרשום ריבונו של עולם, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות, נחמות, לא אני לבד, לבד לא שווה לי כלום, נזכר ונכתב, אנחנו! מי זה אנחנו? אני, המשפחה שלי, החברים שלי, הדודים שלי, כל עם, לא גמרנו, וכל עמך בית ישראל, לחיים טובים ולשלום. אולי ריבונו שלם, לא הבנת מה אני מתכוון? חכה, אני רק אעשה עושה שלום. גמרת עושה שלום, יש רשימה של 44 בקשות. אבינו מלכנו, מלא עצמנו סובע, מלא ידינו מברכותיך. תראה מה זה, תרשום ריבונו של עולם. לפני 20 דקות ביקשת קצת אוויר. עכשיו אתה מבקש את כל יש שפע מהדרין שיש שלך. לא אכפת לך את יש גם מאחורה בלי קופונים. הכל שיש שלך. איזה רשימה של בקשות.
מאיפה אתה מקבל כזה ביטחון? מה אתה מבקש? מאיפה אתה נוסר? בהתחלה ביקשת קצת אוויר? ביקשת אוויר. האמת היא שיש כזה מדרש. יש מדרש בתהילים, אני קצת אעשה אותו מצויר יותר. המדרש לא אומר את זה, שלא תחשבו לרגע שזה כתוב במדרש, אבל הנוסח מופיע במדרש. מעשה באדם אחד שדפק על דלת, נוקש על דלת, בקש מהבעל הבית, סליחה אדוני, יש לך אולי קצת מלח? מלח? מי לא ייתן מלח? אפילו אשתו של לוט, זאת היא לא נתנה מלח. מלח! כמה עולה? קילו עולה שקל. כמה? מוציא לו את המלח, את המלחייה, הוא מכניס את המלח, עומד ככה בדלת. סליחה, אומר לבעל הבית, מה זה? זה נראה כמו פרסומת של שס. מה זה? מה זה? אומר, סליחה אדוני, מה רצית שאני אעשה עם זה? מה, לא יודע, אתה ביקשת את זה, לא? רצית שאני אוכל מלח? אתה יודע, זה הורס את הכליות. תביא את זה עגבנייה, שיהיה לי איפה לפזר את זה. טוב, מה, הוא לא ייקח עגבנייה, כמה? 3 שקל קילו. לך תיתן לו עגבנייה. נכנס בפנים, מוציא לו עגבנייה גדולה, הוא מחזיק את העגבנייה ואת המלח. אומר, תגיד, מה נראה לך שאני צמחוני? אוכל עגבניות סתם כאמצע היום, מה אתה רוצה, זה תפוח? זה עגבנייה עם מלח, מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? נו, אז מה אתה רוצה? אומר, תביא איזה בגט, תדחוף איזה בגט. הוא נכנס בפנים, מביא לחמנייה מהפריזר, שם במיקרוגל דקה, מפשיר, מוציא לו, פותח לו. אומר, תגיד, עגבנייה? מה זה, סעודה מפסקת לפני תשעה באב? תשים איזה חביתה עם קצת חומוס, תמרח, יא קמצן. אומר המדרש, ממה הוא התחיל? מה הוא התחיל? מלח. יצא עם בגט, עם חביתה, עם חומוס, עם סלט, עם צ'יפסים דקים מלמעלה. התחיל ממלח. המדרש לוקח את זה לסדר הבקשה של דוד המלך. דוד המלך אומר, קדוש ברוך הוא, אחת שאלתי, מה אני מבקש ממך? אחת שאלתי אותה אבקש, מה אני מבקש? שבתי בבית השם כל ימי חיי. אחרי שם שבתי בבית השם, גמרת? שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם, השם לבקר בך, לא כי יתפנני בסדוקו, יסתרני בסדוקו. ביקשת אחת, הבאת 15, זאת השיטה. בקש מלח, תוציא בגט. זאת השיטה. מה כתוב פה? אתה בא מגיש רשימת בקשות. לפני שאתה מגיש רשימת בקשות, יש כלל. בתחילת ה-18 ביקשת חיים. ריבונו של עולם, תן לי חיים. עם בלון? לא. בכיסא גלגלים? לא. מה אתה רוצה? אני רוצה חיים טובים. אתה רוצה לדעת איזה? בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות נחמות. מה קרה? למה לא ביקשת על ההתחלה? היית בא על ההתחלה, אומר, מלך עוזר ומושיע ומגן. בספר חיים, ברכה ושלום, פרנסה טובה, גזרות טובות, ישועות נחמות. תתחיל על ההתחלה. היית דופק בדלת, אומר, שמע, אני רוצה בגט, עם צ'יפס, עם סלט, עם דר... טרח! מה אתה חושב? אני פה מסעדה? סגור את הדלת! הוא אמר לך, אדוני, יש לך קצת מלח? מלח! אני לא אתן מלח. אתה עומד עם דבא, אומר, ריבונו שלו, מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? חיים עם בלון? עזוב אותך, בלון תן להמיש רגז. אני רוצה לנשום עצמוני. רוצה לחיות חיים טובים. מאיפה זה מתחיל? מאיפה השורש? מה ההתחלה? השורש של היכולת לבקש מתחילה במודים אנחנו לך. כל זמן שאתה נמצא באבות, אתה נמצא בהתחלה. על מה אתה מבקש? מי נתן לך רשות לבקש? מה הבסיס שלך לבקש? הגעת לסוף התפילה, התכופפת ואמרת, ריבונו של עולם, מודים אנחנו לך. שאתה הוא השם אלוקינו, אנחנו מודים שחייתנו וקיימתנו. מודים לך על נשמותינו המסורים בידיך. מודים לך על כל נשימה ונשימה. אתה יודע להודות, אתה יודע להגיד תודה רבה. אם אתה יודע להגיד תודה רבה, עכשיו אתה יכול לבקש. וכתוב לחיים טובים, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו תבקש. אם אתה יודע להגיד תודה רבה, תבקש. הקדוש ברוך הוא אוהב לתת למי שיודע להגיד תודה. זה יסוד ראש השונה, לפני שניגשים. אנחנו נבוא ביום רביעי הבא, נתחיל עם רשימה של בקשות. תכתוב ותכתוב ותכתוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אכתוב, תגיד. שנת תש"ע, ברוך השם, עברה בסדר, נכון? פחות או יותר, בלי בלון
ברוך השם הלכת לבד, נכון? יש קצת מינוס בבנק, נכון? נכון, היה לך קצת קשיים, אבל אתה נושם ברוך השם, אתה חי, אתה לא מתחת לאדמה, לא סוחבים אותך עם אלונקה. כמה פעמים עמדת בצד בלי תפילה, בלי נשמת כל חי? ביום ראשון, ארבע אחרי צהריים, תפוס לך סידור, שב, תעשה חשבון נפש, עברו עליך 12 חודשים ו-25 ימים. ריבונו של עולם, עברתי כבר 11 חודשים, 25 ימים, עוד שנה, עוד מעט זה נגמר. אני רוצה להגיד לך, ריבונו של עולם, תודה רבה. לבד, בלי סדר תפילה, כדבר בן אל אביב, אבא, אני רוצה להגיד לך תודה. איזו שנה נתת לי, ברוך השם, זכיתי ללמוד, זכיתי להתייגע בתורה, נתת לי שכל להבין. אבינו אבא רחמן, אתה מודה לו, אבא, אתה אבא שלי, תרשה לי להגיד לך תודה. זה יסוד, אחרי שאתה אומר תודה, אתה יכול לבקש. אם ככה, אם זה היסוד, אנחנו עוברים עכשיו לויפח באפוב נשמת חיים. הקדוש ברוך הוא מתחיל חיים חדשים, זה הויפח של ראש השונה. לפני שאתה הולך לבקש, דבר ראשון תגיד תודה. וכאן המקום, להודות לקדוש ברוך הוא על כך שזכינו בסייעתא דשמיא. שנה שלמה השיעורים, לחדש בתוירו בסייעתא דשמיא, להביא את דברי הראשונים והאחרונים והמפורשים, ללמוד ולהבין. הקדוש ברוך הוא יראה לנו נפלאות מתורתו, צריכים להגיד תודה רבה על זה שזיכנו לשבת וללמוד תורה, לשבת באוהלה של תורה, לשבת ולהתייגע בתורה שלו. אם אתה מודה, יש לך רשות לבקש. נודה לקדוש ברוך הוא נבקש, כמו שהוא נתן לנו את השנה הזאת, ייתן לנו הקדוש ברוך הוא גם את השנים הבאות, הבאות עלינו לטובה, שנזכה ללמוד בצפתא, בבריות גופה ונאורה מעליה, ונזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרון של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה, ונזכה סוף סוף לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרו ביומנו, אמן ואמן.